רדיו חזקס עם גיא זקס. נכון, חשוב, הוא היה עושה כל מיני פטנטים, הבחורצ'יק. מעניין איפה היום. היה הרבה מדע, הרבה מדעים היו בתוכנית הזאת. כן, הרבה כימיה, הרבה מדעים, כל מיני דברים מגניבים כאלה. בעצם אני חושב שהנגישו שהנגישו פעם ראשונה את החנוניות להפוך להיות לקוליות, לא? כן, אני חושב משהו כזה. יש בזה משהו. אתה יודע שהוא נתפס, הייתה תמונה שלו בפייסבוק לא מזמן. הוא צריך להיות היום נושק ל-60, אני מניח. אוקיי. אז תפסו תמונה שלו, עומד בצד הדרך עם האוטו, מכסה מנוע פתוח, שמנמן עובד עצות. מסתכל על המנוע במבט עובד עצות. וואי. אז זה היה, מה שנקרא, שברו את המיתות של מגייבר. המלך ירד מכיסאו. כן, כנראה. תשמע, התפתחות הצ'יפים האלקטרוניים וזה. אז היו לוקחים כבל, מושכים מפה חוט, הכל היה בסדר. כן, מביאים איזה זברה, לא חשוב, לא משנה. מה שלומך? מזמן לא דיברנו. בסדר גמור. נכון. עברנו, היה שערה, היה כל מיני, היה הרבה דברים באמצע. מה בפיך הערב? ותראה, אני חושב סך הכל עברו פה את השערה יפה מאוד, את השערה האחרונה. כן. האמת היא שעשו לה קצת בילדאפ, נראה לי עשו לה הרבה בילדאפ שבסוף לא יודע, לא היה... לא נפלתי. יש איזו מין תחושה כזאת שכל הזמן אנחנו מתכוננים למלחמה הקודמת, למה שהיה שנה שעברה. כן, תראה, הייתה לנו פה את הסופה החזקה שהייתה לפני חודש וחצי, שבאמת הייתה חזקה, ואני יצאתי לעשות איזשהו אימון שדה בחוץ בזמן הזה, והיה באמת קור קשה מאוד. וואלה. הייתה הזדמנות לשחק באלפין. אתה נראה לי מחפש את הדברים האלה. תראה, שוב, כשאנחנו עובדים בבית הספר ובסדנאות, אנחנו תמיד יוצאים לאימונים האלה עם מעטפת בטיחותית מאוד רחבה. אנחנו יכולים ברגע אחד להחליט שזה מסתיים ומיד לנתק את עצמנו מהשטח. זה אימון. זה לא סיכון. אנחנו לא עושים את הדברים תמיד מאוד מבוקר. מצד שני אנחנו שומעים כל מיני כאלה שמטיילים ומחלצים אותם. היה כל מיני סיפורים כאלה בזמן האחרון? תראה, יש לנו מחלה כישראלים, וזה בא, אתה יודע, מהמקום של אני הייתי חייל, אני הייתי בצבא, אני יודע. ואנחנו, מה שנקרא, יש לנו הרבה אומץ. עודף ביטחון עצמי. עודף ביטחון עצמי, נכון? הרבה זה מכניס אותנו לצרות. אם מבינים את הסכנות שעומדות בפני מישהו שיוצא לטיול או לאיזשהו מסע, אם הוא יודע לנהל את הסיכונים, ובסופו של דבר הישרדות היא עניין של ניהול סיכונים, ותהליכי קבלת החלטות. אם אתה יודע לנהל את זה, אתה יכול להימנע אתה יכול לתפוס את המצבים עוד לפני. אנחנו תמיד אומרים שהדרך הכי טובה להתמודד עם סיטואציות של מצבי הישרדות היא לא להיכנס אליהם. יפה, כן, כדאי, רצוי. אז מה בפיך היום? אני מבין שהיום אתה נותן לנו פינה מתוקה במיוחד. כן, אז תראה, אני תמיד שולף את הפינה במהלך השבוע לתוכנית שלך לפי דברים שאני חווה ועובר. כי כמות הנושאים שאפשר להעלות בהם טיפים היא עצומה. ואנחנו מסיימים ככה את החורף, נכנסים לחודש מרץ, יתחיל להתחמם, ואני רוצה לתת איזה שהם שתי תרופות סבתא למאזינים. אתה יודע, אומרים שתרופות סבתא הן באמת עובדות, ובאמת יש הרבה מאוד תרופות סבתא שעובדות. אנחנו כחברה התנתקנו מאוד עם ההתפתחות הטכנולוגית והרפואה המודרנית, אנחנו קצת שוכחים את זה. וכמדריך הישרדות אני הרבה פעמים לוקח איזושהי תרופה ואני מנסה אותה על עצמי לאורך זמן, ובסוף מסמן עליה V או X. אוקיי, אז היום אני נותן שתי תרופות שעובדות אצלי כמו שעון, גם על הילדות בבית, גם עליי, ופשוט עובדות, פשוט יעילות. זה לא מבטיח שלא חולים או שלא תמצאו את עצמכם אצל הרופא, אבל החורף הזה צוצו, עברנו את זה עם שתי תרופות הסבתא האלה שהיו מדהימות. שתיהן מבוססות על דבש. אוקיי. אז חשוב להגיד שלא לתת אותם לתינוקות מתחת לגיל שנה. בארצות הברית ממליצים לא לתת דבש לתינוקות מתחת לגיל 2. אז להימנע בטיפול בפעוטות. והן בנויות על דבש. אחת לשיעולים, תרופה מדהימה, יותר טובה מכל סירופ שעד היום ניסיתי בחנות או שקיבלתי אצל הרופא. מה
לוקחים בצל אחד ופורסים אותו לפרוסות דקות. בצל. כמה שיותר פרוסות, בצל, כן, כמה שיותר פרוסות, ממש עיגולי בצל, לא צריך להפריד אותם, אפשר לשפוט אותם כמו שהם ולהניח אותם בתוך קערת מרק או איזשהו כלי עמוק. כן. פשוט מניחים אותם אחת על השנייה, לא צריך להפריד. על זה לוקחים משהו כמו 2 כפות גדושות של דבש ופשוט מכסים את הכל מלמעלה, ככה, איך אומרים, מקריאים את הבצל בדבש. עם כל הלב, מה שנקרא, כן. מכל הלב, בדיוק. ובאמת כמה שיותר בצל וכמה שיותר דבש יותר טוב, מכסים עם ניילון נצמד או מכניסים לשקית ניילון ושמים במקרר ל3 שעות. אני בדרך כלל שם את זה ללילה שלם. ואז? כשקמים בבוקר הדבש שוקע והבצל מגיר מתוכו מיצים שמתערבבים חלק מהדבש וקבל סירופ שהוא הרבה יותר דליל מדבש. את הסירופ הזה פשוט מבקבקים לתוך איזשהו בקבוק, יכול להיות בקבוק של תרופה ישנה או איזשהו בקבוקון זכוכית, מתקבל מזה משהו כמו בסביבות ה-150 מיליליטר, 100-150 מיליליטר. זה הרבה כפיות של סירופ. הסירופ הזה זה סירופ נגד שיעול. 2-3 פעמים ביום, לפי הצורך, בסך הכל מה אנחנו לוקחים? מיץ בצל ודבש. כן. לא טעים, לא עם טעמים מאוד חזקים של בצל, מתוק, וזה פשוט פלא לשיעול. פלא לשיעול. כן? וואלה, איזה יופי. כדאי לנסות את זה, זה מחזיק גם במקרר תקופה לא מבוטלת, אפשר להחזיק את זה בשקט שבועיים. אוקיי. התרופה השנייה, קצת יותר קשה לצריכה מבחינת הבליעה שלה, גם לאנשים כמוני שאוכלים דברים שעז הייתה נגאלת מהם. אנחנו לוקחים קורקום, קדושה יפה של קורקום, שהוא מאוד עוצמתי והוא אנטיספטי. כבר יש לך בעיה עם אשתי, כן, עם הקורקום. כן. באמת קורקום הוא פלא לא נורמלי, גם לאף תוצאים בפה, הוא אנטיספטי, הוא מדהים. לוקחים כפית קדושה של קורקום וכפית קדושה של דבש, מערבבים את זה טוב טוב, מתקבל מין משחה, אפשר להגיד שזה ממש משחה, כי זה מאוד מאוד... קורקום ודבש, זה מה שאמרת עכשיו, נכון? מה? אמרת קורקום ודבש. קורקום ודבש, בדיוק, כפית וכפית. משחה מאוד צמיחה, וזה מצוין לטיפול בכאבי גרון. זאת אומרת, אתה מכיר את זה שאתה קם בבוקר, שאתה בולע ואתה אומר, הופה, הנה זה בא? כן. נכון, אתה מרגיש ככה את הכאב גרון, אתה אומר, הנה, עוד יומיים אני אצל הרופא, אנטיביוטיקה וכאלה, דקירות, מיד כפית של קורקום עם כפית של דבש, לבלוע את זה, קצת קשה לבלוע את זה, מי שזה קשה לו יכול להסמיך את זה עם קצת מים חמים, לדלל את זה עם קצת מים חמים, לבלוע, זה פשוט, אפשר לקחת את זה, ממליצים לקחת את זה 3-4 פעמים ביום, אני יכול להגיד לך שאני עד היום, ואני די רגיש עם הגרון, לא הייתי צריך לקחת את זה יותר מפעם אחת בבוקר. וואלה. בוקר של פעם, ונגמר הסיפור, נעלם כלא היה. וואו. אז אלה שתי תרופות שעובדות, אני כבר מתנסה איתם שנים. נהדר. טוב, אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת פה, הזמן שלנו בשמחה גדולה. ואנחנו, אני לא יודע אם יש לי תוכנית שבוע הבא, האמת היא שפורים שבוע הבא, אז אנחנו צריכים לראות. נכון, פורים. ועוד שבועיים אתה תתפוס אותי, אני מקווה שתתפוס אותי, אני אהיה בתוך אחד המכתשים בסדנה מדברית. אז יהיה לנו שידור חי מהמדבר עם גיא זקס. כן, בדיוק, מהמדבר גיא. יפה, נחמד. טוב, בעוד שבועיים זה קורה, לא, סתם. זה קורה. יפה מאוד, אז תודה רבה לך על הפינה, נשמע עוד פעם את הצליל של מגייבר, ושיהיה לך סוף שבוע נפלא. גם לך ולמאזינים. ביי ביי. רדיו חזקס עם גיא זקס.